הרגשה מאוד מקורבת לכל המשפחה. הייתי יושבת ככה עם הרגליים על הספה, כן, ברוב חוץ-שנתי, אבל הרגשתי מאוד בת בית. יש סיטואציות שבהם מכרים וקרובי משפחה של נפטר, הם מנסים לדמיין מה נפטר, מה יקירם, איך הוא היה מגיב למצבים מסוימים. מאוד קל לי לדמיין מה רחל הייתה אומרת ואיך הייתה מגיבה בטקס הזה ולשלט הזה. ואני בטוחה שאתם תסכימו אותי. מה? שלט, השם של רחל פסו מתנוסס באמצע הפרוזור? לא, זה ממש לא מתאים. כי אני חושבת שהתכונה הכי אופיינית לרחל הייתה הצניעות הרבה שלה, האמיתית שלה, ואני בעצמי חוויתי אותה כשהמלצתי שתקבל את פרס המנכ"ל, וכשהמנכ"ל אישר את זה והוזמנה לטקס, היא אמרה, רגע ברכה, את פה, תלכי, מה שנייה, את מקבלת את ההוקרה. אז היה לנו איזשהו ויכוח ומאוד התרגשה, באמת זה בא ממקום מאוד פנימי. כשראית את רחל, את ההופעה החיצונית שלה, אתה ראית בן אדם מאוד צנוע. כשדיברת עם רחל, פגשת בן אדם מאוד צנוע, וכשעבדת עם רחל, עוד יותר הכרת את התכונה המאוד מאוד מיוחדת הזאת של רחל, שכל היה בצניעות רבה. אתה מסכים איתי שכך הייתה מגיבה? עברו כמעט 3 שנים, נכון? מאז שרחל הלכה. ואנחנו מאוד, היה חשוב לנו לגמול לה, ולו במעט, על הרבה מאוד שהיא עשתה פה. למעשה, לפני שרחל באה, לא הייתה לנו מעבדה גנטית מולקולרית, לא היה לנו מכון, ויחד עם פרופסור שוחט, אני לא רואה אותו, הגיע באיחור, יחד עם פרופסור שוחט, הם הקימו את המעבדה הגנטית, את המכון הגנטי, וזה ממש לא היה קל להקים אותו, מהרבה סיבות. התחרות בשוק הייתה מאוד קשה, אבל האמונה בדרך והיכולת המקצועית של שניהם ביחד וכל אחד לחוד, הביא אותנו למה שאנחנו רואים היום. רחל היא זאת שהעמידה את השיטות ועשתה אבלואציות ותיקופים. היא כתבה את נוהלי העבודה וגיבשה צוות מעולה, מצוין, שרובו נמצא פה היום. ואנחנו היום נוקיר לה את מה שהיא עשתה פה, את העשייה המרובה שלה והתרומה הנפלאה שלה למקום הזה, שבאמת ממנו, מהתשתית הזאת, אפשר רק להמריא על ידי קריאת המעבדה הגנטית על שם רחל פסו, ואנחנו נבקש מיהודה להסיר את לוט. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהודות ליעל גונן ונועה ותמי פלדמן על הנחישות והעקשנות שלא הורידו את הנושא הזה מסדר היום. עשו את זה ברגישות רבה, מתוך אהבה ענקית והוקרה לאישה היקרה הזו שהלכה מאיתנו יותר אמת. אני רוצה לאחל למשפחת פסו הרבה אושר ונחת ושמחה, כל מה שמגיע לכם. שאני אדבר קצר, כי זה מאוד מרגש המעמד הזה. מישהו עוד רוצה להביא משהו? אני אתן משהו שכתבתי לפני 3 שנים ולא הצלחתי לקרוא.